כתוב במדרש שבליל הסדר הראשון, בפסח הראשון שהיה מבריאת העולם, אדם הראשון קרא לקין והבל שני בניו ואמר להם, בניי, הלילה הזה זה לילה שמסוגל לגאולה ותיקון העולם. תביאו קורבן כדי לתקן את העולם. קין והבל, כתוב, רבנו הרי הקדוש כותב בשאר הפסוקים, היו נביאים והיו אנשים גדולים מאוד מאוד במעלה. שניהם הביאו כל אחד לפי שורשו והמציאות שלו, הביאו קורבן לתקן את העולם. קין הביא, היה עובד אדמה, הביא מפרי אדמה. הבל היה רועה צאן, הביא מהצאן. מנחה, קורבן להשם. והתורה, כידוע, מספרת לנו. והאישה השם אל הבל ואין מנחתו, הקדוש ברוך הוא קיבל את המנחה של הבל ואין מנחתו, ואל קין ואל מנחתו לא שעה. הוא לא קיבל את המנחה של קין, של קין. וגם לא, כביכול גם את קין עצמו. ואל קין ואל מנחתו לא שעה. הכוונה לא את קין ולא את מנחתו לא קיבל. קין נפל מאוד מאוד בדעתו מזה שהקדוש ברוך הוא לא קיבל את מנחתו ואת עבודתו. לכן כתוב, ואיחר לקין מאוד ויפלו פניו. אומרת מיד התורה, בראשונה שהקדוש ברוך הוא ראה שקין נפל בדעתו, מיד פנה אליו הקדוש ברוך הוא ואומר לו, ויאמר השם אל קין, למה חרה לך ולמה נפלו פניך? והלא אם תיטיב סט. הקדוש ברוך הוא עושה שיחה עם קין. קין היה נביא, הקדוש ברוך הוא עושה שיחה. איזה שיחה הקדוש ברוך הוא עושה עם קין? אם נתבונן בזה, שימו לב, ויאמר השם אל קין, למה חרה לך ולמה נפלו פניך? למה אתה נפלת בדעתך מזה שלא קיבלתי את הקורבן שלך? הלא אם תיטיב סט. מה זה הלא אם תיטיב סט? הקדוש ברוך הוא מגלה לקין סוד. קין, תדע לך, אם אתה תלמד להסתכל בנקודה טובה על זה שלא קיבלתי את המנחה שלך, ואתה תתחזה גם זה שאני דחיתי אותך, מה יקרה? סט. מה זה סט? אתה תתנסה ותהיה יותר גבוה מהבל. ברגע שאדם יודע לקבל את הביזיונות שגם משמיים מבזים אותו, כביכול לא רוצים אותך, דוחים אותך מהקדושה, כביכול השם אומר לך, אני לא רוצה אותך. הקדוש ברוך הוא מלמד את קין סוד ויסוד לכל הדורות. גם כשאני דוחה אותך, אל תיפול בדעתך מזה. אל תתפעל מזה שאני דוחה אותך. מה זה? תדון את כל המציאות הזאת לקו זכות. אתה יודע למה אני דוחה אותך? כתוב כך בספרים הקדושים. באמת למה הוא דחה את קין? הוא דחה את קין כי קין היה צריך לגלות את האהבה והחיבור לקדוש ברוך הוא גם כשדוחים אותו. לכן הוא דחה אותו. לא שיש איזו סיבה שקין לא בסדר. קין בסדר. רק למה אני דוחה אותך? אני דוחה אותך כי זה העבודה שלך לא להיפרד ממני גם כשאני דוחה אותך. ואם אתה תזכה לעשות את העבודה הזאת, סט, מה זה סט? אומר הרמב"ן, אתה תהיה יותר גבוה מעבר. כי אדם שיודע להתחזק גם במקום שדוחים אותו, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יעזוב אותך, לא יעזור לך שום דבר, אני לא יעזוב אותך גם שאתה דוחה אותי, בזה האדם זוכה להתנסות יותר מהנשמות והצדיקים שהולך להם טוב בעבודת השם.